אם זה קשה לך כי זה לא מאתגר אותך יותר, אז תעזוב משם. לא משנה כמה משלמים לך, לא משנה שום דבר. אני אסביר את הרעיון, אני אסביר את העניין. העניין הוא שכדי ליהנות מהמציאות באמת, אתה צריך להבין אותה. בסדר? אני מניח הנחה, יכול להיות שהיא לא נכונה. אני מצורך היום מניח הנחה, שכדי, בוא נגיד ככה, כדי לבדוק אם בכלל אתה יכול ליהנות מהמציאות, אתה צריך להבין אותה. כאילו, אם לא תבין אותה, איך בכלל תבין את המנגנון אם ליהנות או לא. בסדר? הרעיון אומר שאתה צריך להבין את המציאות. עכשיו, להבין את המציאות פירושו לגלות את יכולת ההבנה שבתוכך. זאת אומרת, לך יש יכולת הבנה, פוטנציאל שכלי, רגשי, נפשי, בסדר? ועכשיו, ואם תשתמש בכולו, אז אולי תצליח להבין את המציאות, גם לא בטוח. בסדר? אולי. אבל אם לא תשתמש בו, אנשים לא מבינים את המציאות בכל מקרה. עכשיו, אני, מה שאני אומר זה שאם תשתמש בכל היכולות השכליות, אינטלקטואליות, רגשיות, נפשיות, לא יודע, כל יכולת, זה לא משנה, כי לפעמים אני אומר, יכולת שכלית, אומרים לי, ומה עם יכולת אחרת? לא אכפת לי איך תקרא לה. אתה צריך לבטא את סך כל היכולות שלך. ולכן, העבודה היא הזדמנות עבורך לבטא את היכולת שלך. ולכן, כשאתה, בוא אני גם אגיד לך גם איך לבחור עבודה. בעיקרון, בהנחה שיש לך עכשיו 5 אפשרויות מה לעבוד, 10 אפשרויות, כן? כי יש, בעיקרון יש אין סוף. אבל לא כל האפשרויות זמינות עבורך תמיד. בוא נניח שברגע הזה בחיים שלך, בשלב הזה, יש נגיד 10 תחומים שאתה יכול לעבוד בהם. אם אתה רוצה לדעת לפי מה לבחור, מאוד פשוט. קודם כל אתה לוקח דף ואתה רושם את כל היכולות שלך. יכולות. תכונות נגיד, ביטחון עצמי, שמחה, ריכוז, ניתוח, כל התכונות. יש בן אדם, יש לו יכולות מסוימות. יכולת לשיר, יכולת לרקוד, יכולת להשפיע על אנשים, יכולת לנתח אנשים, יכולות. אחר כך אתה צריך לעשות דירוג, אני כאילו מערכת את השכל, אחר כך אתה יכול לצמצם את זה לתהליכים יותר קטנים. עכשיו, אחר כך אתה צריך לעשות איזה יכולות שלי אני מבטא ואיזה אני לא מבטא. עכשיו, אנשים בדרך כלל הולכים לעבודה איפה שקל להם, בדרך כלל. מה זה נקרא שקל להם? איפה שהם כבר בקלות עושים את הדבר. אם יש יכולת שהם כבר מבטאים את עצמם בה, מספיק זמן, אז הם דווקא בוחרים את זה. ואני אומר, הפוך. תבדוק מה הדברים שאתה לא מבטא בעצמך, ותבדוק, עכשיו תיקח את כל העבודות שיש לך, ותעשה שקלול באיזה עבודה יהיה לי יותר קשה, יהיה לי הכי קשה מההיבט של זה שאני צריך לבטא בעצמי דברים שעוד לא ביטאתי. נגיד לדוגמה, נגיד איש מחירות נניח, בסדר? נגיד שהוא מומחה בתחום אחד, נגיד בלדבר עם אנשים. אבל הוא לא מומחה, הוא נגיד לא מסוגל לשבת לבד להתרכז. הוא כל מיני צריך לדבר עם אנשים. אז אני אגיד לו, הפוך, עכשיו תחפש עבודה שתאלץ אותך ללמוד לשבת על הכיסא. זה לא סתם. בן אדם צריך לבטא את כל היכולות שלו. את כל היכולות, מכל הסוגים. כי הוא נוגד את כל... את כל הקונספט, נכון. זה מינימום, כי אתה לא יודע אם זה יצליח או לא יצליח. זה לא חייב להצליח, אתה חייב לנסות. תראה, אני אגיד לך משהו, זה לא נכון. זה נוגד את הקונספט של הלוזרים. הלוזרים, הלוזרים, הקונספט שלהם זה מה הכי קל אני עושה. עכשיו, הבינוניים, הקונספט שלהם זה מה הכי קל ותן לי 5% להתקדם. אבל המצליחנים, הדבר היחיד שמעניין אותם זה מה הם לא יכולים לעשות. הוא בודק, מה אני לא יכול לעשות, את זה אני רוצה לעשות. על הפרינציפ. אני בעבודה שלי עכשיו, קשה לי. איש עסקים, הדבר היחיד שמעניין אותו, כן, תכף, איש עסקים, הדבר היחיד שמעניין אותו, זה מה הוא לא יודע. איפה אני יכול לעשות דבר שעוד לא התנסיתי בו. לא מעניין אותו מה שהוא מכיר כבר. אומר, אני רוצה עכשיו תביא לי פרויקט שגדול עליי כדי לעשות אותו. אני מוכן להיכשל בו בשביל החוויה. סתם לעשות משהו שאני כבר יכול לעשות אותו, מה זה נותן? למה? כי הוא מסתכל על העבודה כעל הרפתקה, לא כעל צורך הישרדותי או פחד להיכשל. הוא אומר, זה הרפתקה, אני חי פה, אני רוצה לבטא את עצמי, והנה יש פה דבר שיגרום לי לבטא את עצמי יותר, שידרוש ממני כישורים שאני לא משתמש בהם, אז אני דווקא אלך לשם. עכשיו, בעבודה שלך, קשה לך. אני נשאר שם עכשיו, רק בגלל שאני רוצה, רק בגלל שאני יודע שגם אם איך עבודה אחרת, גם שם יהיה לתודה רבה. זה נכון, אבל בכל זאת, זה נכון. רק בגלל זה אני נשאר שם, כי אני רוצה... כן, אפשר להתמודד עם זה. אבל בגלל זה אני נשאר שם, אבל... זה נכון, אבל זה לא כל כך נכון. אני אסביר לך משהו. נגיד אם אתה רעב, אתה יכול להגיד, אבל גם אם אני אוכל, אני לא יהיה מאושר. אז אני לא אוכל. זה אותו דבר, נכון? נגיד שאתה רעב. מה אמרת? אמרת, אני לא מרוצה בעבודה, אבל אני יודע שגם שם אני לא יהיה מרוצה, אז אני לא עובר לשם. אבל בן אדם רעב. עכשיו הוא אומר, טוב, אבל גם אם אני אוכל, אני בכל מקרה אני אהיה לא מאושר ממשהו, אז למה לאכול?
בכל זאת אתה אוכל, נכון? זה לא בהכרח, זה לא אומר שעכשיו אתה חייב, מישהו נתן לך סתירה, אתה אומר, טוב, אבל גם אם לא ייתנו לי סתירה, יהיה לי רע, שמשוכל לתת לי סתירה, זה לא בהכרח. אתה מבין? תראה, אתה צריך לדעת באיזה נקודה אתה נמצא. אם טוב לך, בגלל ששום דבר לא משנה לך, אז אין בכלל שום שאלה. ואז אתה יכול או להישאר או לעזוב, כי זכותך גם לעזוב. זה לא המצב. יפה, אוקיי. ואם זה לא המצב, א', תשאף אליו, וב', אם אתה רוצה... עכשיו, תראה, הנושא הוא של לדוח על המקום זה לא טוב. אוקיי, לדוח על המקום זה לא טוב. עכשיו, אתה יכול... או אם העבודה שלך, נגיד, מאמללת אותך, בסדר? מאמללת אותך. עכשיו, אתה צריך להתקדם ממנה למשהו. מהאומללות הזאת להפיק משהו. עכשיו, או שהאומללות הזאת תגרום לך לחוות טוב יותר את האחדות של המציאות, ואז אתה אומר, טוב, אני עובד פה כדי לתרגל את זה של האחדות. בסדר? זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה, שאתה אומר, אני אלך למקום אחר שבו אני אתרגל יכולות מסוימות שיש לי. כי מה לך את כל היכולות בעולם, אז גם היית אפילו נהנה בעבודה שלך. בכל עבודה. תראה, ברמה הפרקטית, אם אתה שואל אותי, תעבור עבודה. גם לא בטוח. הסבירות הייתה אומרת שהם שאמרנו אותה לעשות את זה. לא, זה בדיוק מה שדיברתי קודם, אה? שייך. לא, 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 אמרתי נכון, כי מישהו אומר, זה לא מעניין אותי, כי זה פשוט, אבל זה מעניין אותי, כי זה קשה, זה לא כל כך נכון, כי אם היית חכם אמיתי, גם הוא לא היה מעניין אותך, אם אתה כבר יכול הכל, שום דבר לא מעניין אותך. אבל אז היית נהנה ממשהו אחר בכלל. בכל מקרה, תקשיב, בשורה התחתונה, קודם כל יש לך בחירה חופשית, אה? אתה אומר, הנושא פשוט, לא משנה אם תעזוב או לא תעזוב. יש תכלית. התכלית זה להתקדם אל השלב שבו תמיד יהיה לך טוב. זה מה שאמרת פעם ראשונה, אני דרך העבודה עובד על זה, אבל השאלה היא בכלל... תקשיב, יש תכלית. לכל דבר יש תכלית. שאתה עכשיו שואל אותי אם לעזוב או לא, כי יש משהו שמניע אותך לשאול אותי. אתה רוצה שיהיה לך טוב, ואתה אומר, מה יגרום לי להרגיש יותר טוב, נכון? ואתה אומר, בוא נראה, בוא נשאל את אליעד, אולי הוא ייתן איזה מחשבה שדרכה נביא מגרום להרגיש יותר טוב. עכשיו, אתה צריך קודם כל להגדיר מה בדיוק אתה רוצה, מה זה נקרא להרגיש טוב. מה זה אומר להרגיש טוב? עכשיו תשאל את עצמך, האם שאני נשאר בעבודה הזאת, זה מקדם אותי לתכלית לזאת להרגיש טוב או לא? זה השאלה. אתה מבין? למה לא? תקשיב, קודם כל אם אתה לא... תקשיב, קודם כל אתה חייב להבין מה התכלית. אם אתה לא מבין מה התכלית, אם אתה אומר... לא, התכלית זה להרגיש טוב. אז מה התכלית? להרגיש טוב. אוקיי, אז עכשיו אתה לא יודע. אז תפעל אינסטינקטיבית מה שמרגיש לך. תראה, אני אגיד לך מה אני חושב, אני חושב שתעזוב. אם אתה יכול. אני אגיד לך משהו, תבין. אני אמרתי לך כמו קודם, זה כמו נגיד לגבי רעב וסובע. אתה יכול להרגיש טוב גם שאתה רעב. וגם אם אתה תאכל אתה לא תרגיש טוב כי יהיה לך רע. אבל אף על פי כן אתה אוכל. בעיקרון. עוד פעם, גם פה יש כל מיני עניינים, אבל כעיקרון, תחפש את ה... תקשיב, תחפש את הדבר שיבטא אותך הכי הרבה, אך שהכי קשה לך. לך על הדבר שהכי קשה לך. מה נשאל לך יותר? מה נשאל לך עכשיו שאלה? מה יותר קשה לך? להישאר בעבודה שלך, או למצוא עבודה אחרת ולבטא בה את היכולות שלך יותר? מה יותר קשה לך? לפי זה תבחר. לא, אבל הבנת? תבדוק, יש לך נגיד עכשיו 5 אפשרות, אתה אומר אוקיי, אם אני אשאר פה, אני צריך לפתח בעצמי את היכולת מסוימת, ואם אני אלך לשם, אני צריך לפתח יכולת אחרת. הרעיון הוא שכל מה תבטא את עצמך, זה הרעיון. כי אם אתה תבדוק, תעשה חשבון, נגיד אנשים שנהנים בקריירה, ממה הם נהנים? מזה שהם מבטאים את עצמם. אני מרגיש שאני מבטא את עצמי, נותן מעצמי, אוקיי? לכן אני אומר, עכשיו, אני אומר, תחפש... איך לבטא את עצמך יותר? תבדוק באיזה עבודה אני מבטא את עצמי יותר. תזכור את הלוגיקה, הלוגיקה היא פשוטה. כך, אני, וזה ברמת כל פעולה. אתה תיקח דף, תרשום מה כל התכונות שיש לי שעוד לא השתמשתי בהן בשלמות. מושלמת, שאין שלמות אחריה. אוקיי? קח את כל התכונות, ועכשיו תאלץ את עצמך לבטא את כל היכולות שלך. למה? כדי שתבין, כי אז אתה תהיה כיול מלך. כי אז אתה תמיד יש לך את כל היכולות, אתה לא, אין לך יכולות, לא, אין לך פוטנציאל לא ממומש, מה שנקרא. עכשיו תבדוק, עכשיו תבין, הדבר הזה נכון לא רק לגבי, לא רק לגבי עבודה אם לעזוב או לא, לגבי כל פעולה. לשתות את הכוס מיץ או לא לשתות. לישון, להתהפך בשינה או לא, לא יודע מה, כל שאלה, לקנות או לא לקנות. תשאל את השאלה, האם הדבר הזה יגרום לי לבטא את עצמי יותר, כן או לא. הרעיון הוא זה הנושא של המימוש העצמי, המימוש העצמי.
בסוף, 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 בסוף אתה מגיע לאיזה משהו מסוים, אבל בדרך הרעיון זה המימוש, המימוש העצמי. איפה אני מבטא את עצמי יותר? עכשיו, יכול להיות שפה אתה מבטא וגם פה, אבל איפה אתה מבטא יותר? אתה צריך לבחור לפי מה שיותר קשה לך מבחינת היכולות. אני אתן לך דוגמה, נגיד, אתה מבין, אתה מבין את הקו הכללי? יש כאילו תכלית סופית. זה נראה לי מאוד קשה. מה? זה נראה לי מאוד קשה. מה, אז בוא נדבר על זה, מה? בוא נדבר על זה. פרקטי, איך לעשות? מה הבעיה? לקח דף. בוא נעשה יותר פשוט. קח דף, תרשום מה כל הדברים, התכונות שיש לך, שאתה יודע שאתה לא מממש אותם. בסדר, כי אני אמרתי קודם, קח את כל התכונות. אם יש לי אותם, אז איך אני לא מממש אותם? לא, אתה נגיד לדוגמה, ביטחון עצמי יש לך? כן, נגיד. יש פה פרויקט. זה מה שאמרתי, אתה מממש אותו, אבל לא בשלמות. האם אתה מממש את כל הפוטנציאל של הביטחון העצמי שלך? האם אתה מממש את כל הפוטנציאל השכלי שלך? האם אתה מממש את כל היכולת שלך לתקשר עם אנשים? לא, אז תחפש דבר מסוים שהביא אותך למצב שאתה יכול לממש את הכל, כמה שיותר. זה מורכב? לא, אני מדבר, כאילו, שאתה הולך עכשיו ליועץ תעסוקתי, מה הוא אומר לך? הוא אומר לך, בוא נבדוק מה אתה יכול, ולפי זה תמצא. מה, לפי מה הפוטנציאל שלך? אז אני אומר, יש לך פוטנציאל אינסופי, תבדוק מה אתה לא יכול, עכשיו תנסה לעשות. אם זה קשה לך, אז תלך לפי מה שאתה חושב שאתה יכול ואתה עוד לא עושה. אני רוצה שתצא עם תשובה, תסביר לי מה לא ברור לך. כי אתה עכשיו אמרת לנו, אמרת פה שצריך, למה אני צריך לעשות את זה? אל תעשה, עוד יותר טוב, אתה שאלת. אני לא רוצה לעשות משהו בכוח, כאילו, לעשות... תקשיב, אני אסביר לך, אני אסביר לך. גם אחרי שאתה באחדות, גם אז יש לך שינויים. גם אז אתה אוכל ארוחת בוקר, אבל מה זה משנה? אבל אם טוב לך גם כשאתה רעב, אז למה אתה אוכל? אז אם, תקשיב, אם אתה רוצה לפעול מתוך מקום של אחדות, פשוט תפעל אינסטינקטיבית. מה שמרגיש לך, אין בזה הגדרות, אין לזה שום משמעות. אתה לא צריך לבטא את עצמך, אתה לא צריך שום דבר, עכשיו תפעל מה שמרגיש לך. כי אתה שומע, רגע, אבל אם הכל אחד, אז למה אני צריך לרוץ לאיזה מקום, נכון? נכון, אז התשובה היא שאם אתה באמת במקום הזה, אז עכשיו תפעת, עכשיו אין שאלה בכלל. במקום הזה אין שאלה. אם היית במקום הזה, לא היית שואל מה אני צריך לעשות. לא משאלה מה אתה עושה. תחליט. נגיד, אדם רעב, אתה רוצה לאכול תאכל, לא רוצה לאכול, אל תאכל, יש לך בחירה. אתה קיבלת תשובה? לא, אני אסביר לך, הקונפליקט שלך שאתה כאילו בא משני צדדים. בצד אחד אתה לא נמצא שם באחדות, ולכן אתה שואל אותי, טוב, אז מה, לפי מה לבחור? אז אני אומר לך, תבחר. אתה אומר, רגע, אבל אמרת, צריך להגיע לאחדות. אז אמרתי לך כבר בהתחלה, נכון, באחדות זה לא משנה מה תעשה. מה הבנת? אתה צריך להיות אמיתי עם עצמך, לשאול את עצמך מתוך מה אני פועל, לאיפה אני רוצה להגיע. ואם אני רוצה להגיע לאיזשהו מקום, אז בוא נראה מה מקדם אותי הכי הרבה אליו. ואם אני לא רוצה להגיע לשום מקום, אז אין שום שאלה. אני רוצה רק להרגיש טוב, אני לא... לא חושב שאני צריך להתקדם, כי אתה לא מרגיש טוב? לא, אה? אתה רוצה להתקדם. נכון. אני מסתכל לפי מה שהוא אמר. אבל למה לפי מה שהוא אמר? זה מה שהוא אמר. זה מה שהוא אמר לך הגיוני? אז בוא נחשוב, רגע, לא, זה נחשוב, השאלה נכונה. שאתה משהו לקח ספר של פילוסוף ועשה משהו, תעשה, מה שיגרום לך, אני נתן לך את החשיבה שלי, תבדוק מה הכי קשה לך, איפה הכי יגרום לך לממש את היכולות שלך ותלך על זה. אבל בדיוק אתה תקרא את אותו דבר בצד השני. לא, ואם אתה רוצה יותר, תבין, אני אומר שבשורה התחתונה אתה צריך לפעול מתוך מקום שהכל טוב לך. אתה צריך לפעול מתוך מקום שהכל טוב לך. נגיד שאתה מלך, בסדר? אתה מלך, ויש לך אינסוף כסף ויש לך אינסוף משאבים בלתי מוגבלים. יש לך את כל סוגי האוכל האפשריים, לאכול כל רגע. מה אתה אוכל? לפי מה אתה מחליט? אז הנה, תעשה לפי מה שבא לך. זהו. עכשיו, אתה... אם אתה כבר בפרספקטיבה של הכל טוב, אז תעשה מה שבא לך, מה השאלה? אתה יכול גם לא לאכול, להגיד, אני אהיה מלך, אבל רוצה לצום. אני לא שם, אני לא פסוק. אז עכשיו תבחר, אתה רוצה להגיע לשם, מה אתה רוצה? להגיע לשם. אז אני אומר לך שאם אתה רוצה להגיע, אז אוקיי, ואיך אתה חושב להגיע לשם? אז אני אומר לך שככל שתבטא יותר את היכולות שלך, ככה תתקרב יותר להגיע לשם. אתה יכול לשאול למה, איך זה קשור? זה מה שאני מבין, איך זה קשור, אבל... אז תשאל. נו, אז מה השאלה? למה זה שאני
יבטא בעצמי תכונה מסוימת שלא בולטת בי, למה צריך לשנות את עצמי, אתה מבין? אני אמרתי לך לשנות את עצמך? זה לא שונות, זה כן. זה נכון, זה נכון, זה כאילו לבטא משהו שעוד לא ביטא.